שלום, במסגרת ההקלטה הקודמת אני רוצה להמשיך את השרשור ולפתוח ולומר שחלק מהשליחות שאני רואה לאורך ה-12 שנה הוא בעצם לעזור ליזמים ויזמים צעירים מלאי אנרגיה כמו אודי שתכף אנחנו נציג אותו כדי בעצם לייצר את אותה ערבות הדדית שאני חושב שמאוד מאוד ייחודית פה לישראל. אז אני שמח להציג את אודי פרץ, המנכ״ל והיזם של חברת סולוויט, שליוויתי אותה בשנים האחרונות, חברה מאוד מיוחדת עם אנשים מאוד מאוד ייחודים שפיתחו טכנולוגיה בעולם הסופר פוד שבא לעשות הרבה טוב לעולם. אז שלום לך אודי, מה שלומך? שלום שלום גיורא, בסדר גמור, תודה. כיף להיות פה, כיף לדבר איתך. אז ככה, אני אציג רגע את סולוויט. סולוויט מפתחת קומפוזיציות של צמחי מרפא, מעולם הצמחים כמובן, הן ייחודיות למצבים רפואיים ספציפיים, ואנחנו מחדירים אותם למזונות כי אנחנו מאמינים שזה חלק, זה צריך להיות חלק מתזונת המטופל, במקום שיקח תרופות, כמוסות, יסבול, הוא יכול לאכול כמו שצריך, אוכל מזין, בריא, טעים, וגם להוריד את הסימפטומים שלו. אז החברה שלך תפסה את העין שלי עם המשפט המאוד ברור שאומר, שוקולד שמוריד רמת סוכר, אבל אני רוצה, אודי, לקחת לי פה דוגמה אם אתה... כן, בהחלט. אז הנה שוקולד, אופס. כן, רגע, לא רואים. הנה שוקולד שמוריד רמות סוכר בדם. אנחנו תכף נדבר עליו קצת, אבל... אני רואה שלפי הצבע שלו זה שוקולד מריר. זה שוקולד מריר, קודם כל, השוקולד עצמו, כשלעצמו הוא בריא, שוקולד הוא מאכל בריא. אם אתה לא מכניס בו סוכר, אם אתה לא מכניס בו... חלב, אז הוא מאוד בריא, זה שומן בריא, ואנחנו לוקחים את השוקולד הבריא עם הממתיקים הבריאים והממתיקים הטבעיים והבריאים, ומכניסים לו את התמציות שלנו והופכים אותו לעוד יותר בריא. איך אומר שותף שלי? זה לא רק שוקולד שלא מעלה את הסוכר, זה שוקולד שמוריד את הסוכר. זה בדיוק ההבדל. אז אודי, אני רוצה תן משפט אחד ככה קצר, ואני אחלק את זה לשניים. בעצם מתי נפל אותו רגע שאתה אומר, אוקיי, אני הולך עכשיו להקים מיזם סביב הנושא הזה, ויש לך כל כך הרבה מאוד שנים של ניסיון שצברת. עבדת במקום בטוח, ניהלת מפעלים גדולים, מה פתאום בגיל כל כך צעיר אתה מחליט לעזוב את הכל ולהקים סטארט-אפ? תראה, בכל מקום שעבדתי הרגשתי כאילו אני עובד בעסק שלי, גם אם הייתי שכיר בטבע אפילו, והייתי המון שנים בטבע. אבל בסופו של דבר עבדתי בשביל מישהו אחר, ותמיד היה לי בוס והיה לי בוסים, ותפקדתי והגעתי לאן שהגעתי. אחרי כל כך הרבה שנים של קריירה מגוונת מאוד במפעלי ביוטכנולוגיה, מזון, קוסמטיקה, פתאום הבנתי שאספתי בדרך כל כך הרבה מכל מקומות העבודה שאני צריך לעשות משהו בידיים שלי. נכון שזה בגיל קצת מבוגר, אני לא בן 20, אבל יש לי את כל ה... הבאתי כל כך הרבה שנים של ניסיון מגוון שפתאום יוצא סטארט-אפ שבעצם משקף את כל מה שעשיתי בחיים. וכשיצאת בעצם לדרך, אוקיי? עכשיו, אתה אומר, אני אלך להקים חברה. ואני מניח שכמו שאתה אמרת, בצניות, עם הרבה מאוד אגו, בהיבט החיובי, שאני אלך עכשיו להקים משהו גדול וענק בינלאומי. לא אמרתי את זה אף פעם, גיורא, זה התגלגל. זה דבר שהתגלגל. זה התגלגל, כן, אבל משם בעצם נולד הצורך. ועכשיו אתה מכיר... התחלתי ממשהו נורא פשוט, כי אני, כשלעצמי,
הייתי טרום סוכרתי, אמרתי אני צריך, יחד עם איזה פרופסור בסין, אמרתי אני צריך לעשות את הרפואה הסינית, שתהיה נגישה גם לי, כי מצאתי שהיא עוזרת, ראיתי שאי אפשר, היא מרה, היא לא טעימה, אמרתי צריך לעשות משהו ש... יאללה, שיהיה לכולם, ואז יאללה, נכניס את זה לאוכל, נורא פשוט. זה לא סטארט-אפ, זה סתם איזה, בוא ניכנס איזה ערב למטבח ונעשה משהו, ויהיה לנו אוכל עם תמציות צמחים בפנים. אז מסתבר שמאיזה ערב במטבח זה כבר רץ 4 שנים, וזה לא כזה פשוט, וזה מורכב ומסובך ומאתגר ומעניין, ואספנו צוות מעניין ואדיר סביבנו, ואנחנו נשנה את העולם. פנטסטי. יופי, מאוד אהבתי לשמוע, ואני חושב שבהקלטה נוספת, אנחנו מאוד מסקרן אותי לדעת איך בעצם הצלחת לגבש צוות ולהביא אנשים מוכשרים, וכל אחד עם הדיסציפלינה שלו, ולבנות חברה מדהימה כמו סולוויט. אז סולוויט זה לא סולו שלי, סולוויט זה חברה, עם, אנחנו 3 יזמים, ויש לנו עוד שותף בסין, ונוספו לנו בדרך חברים, אני אומר חברים טובים, כי את כולם אני מכיר, את כולם אני מכיר שנים רבות, ואז זה אומר שבעצם לא ליקטנו סתם אנשים שנקרו בדרך, אלא כל אחד על פי כישוריו תרם את החלק שלו, תורם את החלק שלו היום בתוך החברה, אנחנו חברה רב-תחומית, אתה יודע, זה לא לבשל ארוחת ערב במטבח, אלא זה הרבה מדע מאחורי צמחי המרפא, הרבה ניסיון באנליטיקה, שלי אין, אבל לשותפים שלי יש, כל מיני מודלים ביולוגיים שאנחנו עוסקים בהם, טכנולוגיית מזון, רפואה, אז יש רפואה מערבית, רפואה מזרחית או אסיאתית או סינית, זה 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 וכמובן איך בונים מזה עסק. אז אנחנו, אני לא אגיד אוסף של אנשים, אלא חבורה של אנשים שאני מכיר אותם לפחות 4, 5, 6 שנים ממקומות קודמים. טכנולוגית המזון שלי אני מכיר כבר 12 שנה, כי עבדנו פעם באיזה מפעל ביחד, וכולם התאספו למשימה, וכל אחד תורם את חלקו, וגם האווירה בתוך הצוות היא לא אווירה של מועסקים בסטארט-אפ, אלא כל אחד מרגיש שזה שלו, וזה משהו שמאוד מאוד מייחד את סולוויט, לעומת חברת סטארט-אפ שמתחילה להעסיק אנשים, גם המועסקים אצלנו הם חלק מהיזמים. אוקיי. Okay. אני רוצה, שוב, עכשיו אתה גיבשת את הצוות של החברים, קולגות לעבודה, שבעצם הופכים להיות עכשיו תא משפחתי, איך מנתבים 3 קודקודים שכל אחד בא עם העשייה שלו, ומנתבים את זה בעצם לראש חץ אחד שמוביל את החברה קדימה, ולא כל אחד מושך את זה אחורה, או סליחה, אחורה, או כל אחד לכיוונים שלו. תספר קצת על מאחורי הקלעים, קצת על הצוות, קצת על התחושות. תראה, אמרתי שהצוות שלנו מורכב מאנשים עם המון ניסיון, עם 10 שנות ניסיון. וכל אחד מגיע לחברה עם הניסיון שלו וגם עם האגו שלו. וזה דבר מבורך. זה אנשים טובים, זה אנשים מצוינים. אנחנו צריכים לתוך הבית הקטן שלנו להשאיר הרבה פעמים את האגו בחוץ, כי אחרת מעודף אגו הבית יכול גם לעלות בלהבות. וזה לא תהליך שהחלטנו והשארנו, אלא כל אחד מאיתנו לקח לו זמן ללמוד את האחר, גם אם הכרנו המון שנים קודם, אז זה היה יותר חברי, ועכשיו אנחנו בעסק. עכשיו אנחנו יודעים
אם מישהו לא מתפקד בצוות, אז העסק לא מתפקד. אז כל אחד צריך ללמוד את היתרונות, את החסרונות של של השותפים, של העובדים, של הצוות המייעץ, יש לנו צוות מייעץ גדול, ולא רק להתמודד, אלא לתת את הכבוד, לא הייתי אומר הכבוד, אלא את המקום, את החשיבה המשותפת, וזה תהליך שלוקח זמן. ואם הייתי יזם יחיד, והיו לי בחברה עובדים, אז היה לי יותר פשוט להגיד, אוקיי, אז אני שומע את כולם, אבל אני מחליט, כי אני המנכ״ל, אני היזם, כאן זה הרבה יותר מורכב, אנחנו שלושה יזמים לפחות, אם אני לא לוקח בחשבון את הפרופסור בסין, אנחנו, כל אחד יש לו חוזקות וחולשות, עכשיו אנחנו, כל אחד בצוות אחראי על תחום אחר, כך ש... הוא חייב שבתחום שלו הכל יהיה 100%. ולמדנו לעבוד ביחד. זה תהליך מורכב, תהליך של למידה, אבל בסופו של דבר כולנו מבינים שהעסק צריך להתקדם, ואנחנו מקדמים אותו, ויש פה שותפות מלאה כרגע, כי רואים את המטרה. לכולנו יש את אותו חזון גם, אנחנו כולנו באנו בסופו של דבר עם אותו חזון, ואז יש לנו גם את המטרה, ואנחנו מסתכלים על המטרה. אני רוצה לציין באמת שאחד הדברים שאמרת לי בעבר, שלקחת וניתבת את האגו של כל אחד, וניתבת את זה למקום שבמקום האגו האישי, לתוך האגו של החברה, ועשית את זה, ואני עוקב אחריך כבר כמה שנים, ואני חושב שעשית את זה בתבונה, ובנית את זה כל כך יפה שמתעלים את אותה אנרגיה במקום אחד כמול השני, אלא שיתוף פעולה ולצאת קדימה. אז עכשיו יצאת ויש לך צוות ויש רעיון ורצים קדימה. בוא תספר קצת על הבני דרך עד שהגעת לנמצא, למקום שבו אתה נמצא. אתה יכול לתת הבני דרך עיקריים, מי נעזרת, איזה מסגרות, איך אתה יכול אולי גם לשתף אנשים שיקשיבו למה שאתה אומר כאן ולעזר? אז ככה, אנחנו כבר, אני אגיד רצים, אבל זה לא תמיד רצים, לפעמים גם רצים אחורה, לפעמים עולים, לפעמים נופלים, כבר 4 שנים. וזה 4 שנים לא פשוטות, אם אנחנו נכניס את הקורונה באמצע, ועכשיו את המצב שנוצר במדינה, שקשה מאוד לגייס כסף, הרבה פעמים עמד לי על קצה הלשון להגיד זהו אני מוותר, אבל בכל זאת אמרנו אוקיי ננסה עוד משהו, נמשיך קדימה. זה הכל בעצם התחיל, ואני חושב שזאת גם נקודת המפגש שלנו גיורא, התחיל בזה שקיבלנו הזדמנות ראשונה על ידי אקסלרטור של יוזמה לאומית של בהובלת אראל מרגלית, היום זה נקרא כבר סטודיו גליל בקריית שמונה, הם הקימו אקסלרטור, ואנחנו כל הדרך מתל אביב נסענו פעמיים בשבוע ללמוד, להבין, לראות איך מקימים את החברה, איך עושים את זה נכון, ומשם בעצם כשסיימנו את האקסלרטור אמרנו יצאה חברה, יש לנו חברה, והרגשנו מאוד חזק עם זה. ואז הגיעה הקורונה, והקורונה עצרה את כל הגיוסים, כי זה בדיוק היה השלב שהיינו צריכים לגייס. והלכנו לחממות טכנולוגיות. ואין כמעט חממה בתחום שלנו שלא דיברנו איתם, ולא כמעט, ולא כן אתם מאוד מעניינים, וכן אנחנו רוצים אתכם, אבל... והתחלנו עם חממה שנקראת Trend Lines, שהיינו להם מאוד מעניינים, ואז הם אמרו, לא, פתאום זה לא מעניין אותנו עכשיו, זה קרה שנתיים לפני שהתקבלנו לאותה חממה בדיוק, זאת אומרת, אחרי שעברנו את כל החממות, הם חזרו אלינו ואמרו, פתאום זה מעניין אותנו.
עכשיו, בדרך עברנו גם דרך הרשות לחדשנות, שזה גוף שהוא מאוד מאוד עוזר ותומך, וקיבלנו מענק של תנופה, ומהמענק הקטן הזה עשינו זהב, כי עשינו כמה ניסיונות מאוד מאוד מעניינים, שהעלו מאוד את הערך של החברה. ושוב, צריך להבין, אנחנו לא קיבלנו משכורת בשנתיים הראשונות, לא, הכל זה הכסף שלנו, של היזמים. אני יכול, כאן אני יכול להכניס גם את העניין שאוקיי, אני בגילי המתקדם אמרתי, אוקיי, אני עכשיו לוקח פסק זמן מלעבוד בחברה מסודרת, ומקדיש את עצמי לנושא הזה, זה מעניין, וזה מה שבעצם דחף את החברה קדימה. ואחרי שסיימנו את הפרק של תנופה, זה באמת העלה את הערך שלנו בצורה מדהימה, והתקבלנו לחממה טכנולוגית של טרנדליינס, שוב, בהשקעה גדולה של הרשות לחדשנות, הקימו לנו מעבדות עבודה, יש לנו תקציב מצוין, אנחנו כבר שנה וחצי בתוך החממה, ויש לנו הישגים מצוינים, אנחנו יוצאים עכשיו לגיוס נוסף, כמובן בצל המשבר העולמי, בהייטק, בפוטק, והמשברון הקטן שיש בישראל, אבל אנחנו מאוד אופטימיים, כי יש לנו הרבה הישגים ביד, אז שוב, צריך אורך נשימה מאוד מאוד גדול. יכול להיות שאם הייתי היום בגיל ה-20-30, כמו שרוב הסטארט-אפיסטים מתחילים, אז הייתי אומר, אוקיי, אני צריך להביא כסף הביתה, הייתי מוותר. אבל יכול להיות שגם הניסיון וגם היכולת להתמודד עם הרבה תשובות שלו, עם הרבה משברונים קטנים, הביאו אותנו למצב שבעצם הצלחנו לעבור את השנים הקשות האלה, ולהגיע לאן שאנחנו נמצאים בו היום. אודי, אני רוצה לקחת אותך דווקא לנקודה שאני חושב שמאוד יעניין לשמוע יזמים, כי בסוף יושבים ביום שישי ואומרים בוא נקים סטארט-אפ, ולא כל כך מודעים למושג הזה של סטארט-אפ. אז בוא תיקח אותנו רגע לאותה נקודה שכבר באחד האקסלרטור אמרו לך כבר לא, והיית בצומת שאתה אומר, אתה כמעט את זה ואמרת שזה היה איזשהו משברון, אבל תכניס אותנו קצת מאחורי הקלעים לחשיבה שלך כאודי, באותה נקודה שאמרת אוקיי, אם עכשיו אני לא, אז מה אני הולך לעשות? מה גרם לך לעשות את המייל הנוסף הזה, ובעצם אפשר לומר שעברת אותו בהצלחה, אבל הייתה איזושהי אי ודאות, ואותה נקודה הזאת אני חושב מאוד מעניין לחוש, מה עברת באותם ימים, באותם שבועות, אם אתה יכול לחלוק קצת ברמה האישית כאודי. אז תראה, אז למרות שזה ברמה האישית, אני דווקא מכניס לקלחת הזאת גם את שני השותפים שלי. כן, אוקיי. שיחד, זאת אומרת, לא הייתי עובר את זה לבד, תמיד, גם כשקיבלנו לא, ישבנו וחשבנו, אוקיי, זרקו אותנו מהדלת, מאיזה חלון אנחנו יכולים להיכנס, ואם לא חלון, אז איזה חרך או איזה מכילה, והיו הרבה כאלה, זה לא היה פעם אחת, גיורא, זה היה כמה וכמה פעמים, כמה פעמים גם שיתפתי אותך, בסופו של דבר, אחד הדברים שחיזקו אותי זה שהיה איתי צוות שהרגשתי שאני לא לבד, למרות שאני לקחתי את זה הכי על הכתפיים מבחינה כלכלית, אבל עדיין עבדו איתי שני שותפים מאוד מאוד מסורים לעניין, וזה לא הייתה החלטה רק שלי, וזה לא היה גחמה שלי להמשיך או לחדול, אז אני רואה את זה כבעצם, היה מי שחיזק אותי. עכשיו גם קיבלתי, בפן האישי גם קיבלתי הרבה חיזוקים בבית.
אשתי מאוד תומכת, אשתי כל הזמן האמינה, מרגע ראשון האמינה שזה הדבר הבא, גם מבחינה כלכלית, גם מבחינת מוטיבציה, גם מבחינת תמיכה נפשית אפילו, לא נתנה לי לוותר לרגע. וזהו, ובזכות כל הגורמים האלה זה קרה, זה לא משהו שלא בגלל שאני כל כך חזק וכל כך עמיד בלחצים, הגענו עד לכאן. אני באמת כל כך מזדהה עם כל מילה שאתה אמרת, ואני חושב שזה מסר מאוד חשוב, ושיראו שזה לא רק קורה בסטארט-אפ אחד, זה איזשהו חוט שני שעובר כנראה בין כל מיני מיזמים, שצריכים להגיע לצמתים ולקבל החלטות, גם ברמה האישית, מה עושים הלאה, וזה לא צומת האם הקומפוזיציה יצאה טוב או לא טוב ונעשה את זה עוד פעם, אלא קיום החברה וההשלכות של מה קורה בכישלון ומה קורה עם הצלחה. אם אתה עכשיו מסתכל קדימה, איך אתה רואה את העתיד של החברה? יורא, אני רוצה רק להוסיף עוד משהו אחד בהקשר לזה. אנחנו אף פעם לא הרגשנו שאנחנו לבד. מרגע שהיינו באקסלרטור, אז אנחנו עדיין, 4 שנים אחרי, עדיין מקבלים מהם תמיכה, עדיין מדברים איתם, עדיין מפנים אלינו משקיעים, עדיין מתייעצים, עדיין, ואנחנו גם תורמים. זה לא רק שאנחנו נתרמים, אנחנו סטארט-אפים צעירים באים להתייעץ איתנו ואנחנו עוזרים. יש פה עניין של קהילתיות. עכשיו, אנחנו נמצאים בחממה טכנולוגית. בחממה טכנולוגית יש פה איזה 10 סטארט-אפים איתנו. זה לא שכל אחד נכנס לחדר שלו ולא מדבר עם הסביבה. יש, קשיים יש לכל אחד. אם לא משתפים ואם לא, זאת אומרת, אפשר להיות עם פוקר פייס ולהגיד, וואה, אצלנו הכל מצוין, וליפול. אפשר לעזר אחד בשני. ואנחנו חלק מקהילת הפודטק, ויש קבוצה ענקית של וואטסאפ, שאפשר להתייעץ שם ולשאול שאלות, ויש אנשים שמכירים וממליצים, וזה קהילה מאוד תומכת. אז מה שאני אומר גם לסטארט-אפיסט, אם אתה לבד, סטארט-אפיסט ביום שישי בערב שרוצה להקים סטארט-אפ, אתה צריך שיהיה לך גב מאוד מאוד רחב, גם בפן האישי, גם במעגל הסובב אותך, אבל גם, זאת אומרת, לא רק לקבל, אלא אתה צריך גם לדעת לתת ולהרגיש כחלק מקהילה, כי, ואז יהיה לך הרבה יותר קל, אתה לומד ומלמד מהקשיים של כולם ומהקשיים שלך, ואתה יכול ככה להתקדם ולקדם את המיזם שלך. בהחלט מזדהה, ואתה מסתכל עכשיו קדימה, לאן אתה רוצה להגיע עם החברה? תשתף אותנו עם החזון עד כמה שאפשר ומה שאפשר לשתף. תראה, אנחנו כרגע עם המוצר הראשון, יש לנו מוצר ביד, שאנחנו נכנסים לניסוי קליני כרגע, ואנחנו מחכים לאישורים רגולטוריים כדי להתחיל לנסות ולמכור אותו. אבל אנחנו, המחירות שלנו היא לא שוקולד, המחירות שלנו הוא תוסף תזונה, והלקוחות שלנו אומרים להיות חברות מזון, חברות רכיבי מזון, ואנחנו מסתכלים לכל הכיוונים, אני מתכוון בנדבג, אנחנו מסתכלים על כל לוחות הטיסות, לאן שהם נוסעים, ושם המוצר שלנו צריך להגיע. שוב, ברגע שאנחנו נקבל רגולציה, למשל בארצות הברית, אנחנו צריך להקים פה מפעל בארץ, כדי שיוכל, שקודם כל, ה-IP שנמצא אצלנו, יוכל להיות מועצם בתוך המפעל הזה, ומשם אנחנו נרצה למכור לכל העולם. זה הכיוון. החברה צריכה לגדול, החברה צריכה להוסיף עוד כוח אדם, וכוח אדם אצלנו הוא בעיקר מקצועי ואקדמי, והחברה שלנו שנמצאת בצפון, היא גם מסתכלת על מכלול כוח אדם, על מיעוטים, על נשים, הכל, אנחנו פתוחים לכולם, אנחנו רוצים שהמפעל שלנו יהיה דגל לכולם. וככה אני רואה את החברה בעוד 5 שנים. חברה שמייצרת, מפתחת, מייצרת,
מוכרת, ונותנת תעסוקה להמון המון אנשים טובים. אתה יכול, בעצם הטכנולוגיה שלך מבוססת שילוב של מזרח ומערב, של תוספי מזון מעולם הסיני לתוך העולם המערבי. הייתי ככה לקראת הסוף שואל, העבודה מול שתי תרבויות שונות, איך מגשרים, איך מייצרים את המוטיבציה של הסינים בצד השני לשתף פעולה עם עולם המערבי, שתף אותנו קצת על החוויות של העבודה איתם. אז יש לי המון המון שנים של ניסיון בסין, אני גרתי במצטבר כשלוש שנים בסין, ובעבודות, בשתי עבודות שונות שם, וזה לא, זה תרבות נהדרת, לא פשוטה, צריך להכיל אותה, צריך לכבד אותה, ומה שלנו נראה מובן, זה לא מובן להם, ולראיה, כשהתחלנו לעבוד ברצינות, פרצה הקורונה, ומאז היה לפחות נתק מפגשים מאוד ברור. ברגע שנפתחה האפשרות להגיע לסין, לפני כחודשיים נסעתי לשם, זאת אומרת, הם גם לא ידעו מה זה זום, הם לא רגילים, הם רגילים רק למפגש פנים אל פנים. אז היה מאוד מאוד קשה לתקשר איתם. גם כשחשבנו שהם מבינים אותנו, הם לא הבינו. והשבעה הימים שהייתי איתם ועבדנו ביחד וסיכמנו דברים, היו כל כך חשובים. ועוד פעם, ידעתי שזה יקרה רק במפגש פנים אל פנים וחיכיתי לזה. זה בעצם מה שקידם אותנו מאוד בחודשים האחרונים, ואפילו פותח לנו פתח חברות סיניות שמאוד מתעניינות במה שאנחנו עושים. אז צריך להכיר את התרבות, זה לא פשוט. אני רואה למשל, שוב, אמרתי, מתייעצים בחממה, יש פה חברה אחרת שעובדת מול סינים, והם לא מכירים, והם נופלים וחוטפים מכה אחרי מכה, ואנחנו באים ואומרים להם, לא, כדאי אולי לעשות ככה, כדאי ככה, ומקשיבים, זה טוב. זה לא פשוט, אבל אני חושב שגם תרבויות אחרות, צריך, זאת אומרת, לנו יש תרבות מאוד מסוימת, אנחנו מאוד רגילים לעבוד בקרב ישראלים, בחברה שלנו זכינו שאנחנו מכילים גם תרבות נוספת, גם מבחינת התכנים של החברה, אבל גם מבחינת האנשים שעובדים בה, וזה אומנם אתגר לא פשוט, אבל זה מעמיד את החברה במקום אחר לגמרי. זה אומר, אם אני לוקח שני takeaways ממה שאמרת כרגע, כי אתה דיברת על העבודה עם הסינים והתרבות הסינית, כי אצלך כמובן מאליו, מאחר וצברת הרבה שנות ניסיון של גם מגורים וגם עבודה איתם. ודבר שני שאני לוקח זה בעצם המפגשים הפייס טו פייס, הפנים מול פנים, מה רמת החשיבות, כי לפעמים בזום אתה רואה משהו אחד, וכשאתה פייס טו פייס אתה בעצם רואה לפעמים, זה עד כדי 180 מעלות, הפוך ממה שהתכוונו. נכון. אז ההמלצה שלך, ופה לקראת הסיום, יזם צעיר שרוצה להיכנס לתוך השוק הסיני, עבודה עם הסינים, איזה טיפ, מה היית נותן לו כדי שיעשה את זה, אם בכלל? זה לא השוק הראשון שהייתי ממליץ לו להיכנס אליו, זה לא התרבות הראשונה שהייתי ממליץ לו להתחבר אליה, ואם אין ברירה, אז להתייעץ הרבה עם בעלי ניסיון, עם אנשים שהיו שם, עם אנשים שמכירים, להגיע לשם, לבוא קטן, לא לבוא ישראלי שיודע הכל, לבוא קטן, לבוא צנוע, להקשיב, לנסות להבין, לפעמים זה ייקח יותר מביקור או שניים או שלושה,
וזה תהליך מאוד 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 ארוך. צעד אחד, איך אומרים? גם מסע של אלף מילים מתחיל בצעד אחד, אז ככה זה גם עם הסינים. יופי, אודי, אני מאוד מאוד רוצה להודות לך שחלקת, מאוד מרתק, מאוד מעניין, ללא ספק, יש פה עם מי שיקשיב הרבה מאוד טיפים כדי לצאת לדרך. תודה גיורא, ותודה על כל העזרה והתמיכה שלך בסולווית. תודה יעל.